אז אם אדם כל עשייתו, מחשבתו, כל רצונו זה להביע אהבתו, לקיים אהבתו, בשם יתברך, בכל דרך שהיא, בדיבור, במחשבה, במעשה, בתרומה, בעמל, ביגיעה, בכל דבר, השם ישרה שכינתו עליו. שווה או לא שווה? ומי שיש לו השראת שכינה, יש לו סייעתא דשמיא. ומי שיש לו סייעתא דשמיא, אז הקדוש ברוך הוא עוזרו בכל דבר. אתמול שלחו לי אישה שעשתה הרצאה לרפואת אימא שלה, שאימא שלה, היא כותבת לי כך, אימא שלי כבר שנה וחצי אחרי אירוע מוחי חזק במיוחד, חצי גוף משותק, ולא דיברה בכלל. ארגנו הרצאה שלך, וביקשתי ממך לברך אותה. אתה אמרת שתשים כיסוי ראש, ואני לקחתי ממך ושמתי לה על הראש. יום אחרי ההרצאה אירע נס. היא התקשרה אליי וביקשה אותי מבעלי. הייתי עמומה ושמחתי, ידעתי שהשם עשה איתי נס. ידעתי שאתה השליח לכך. ההוכחה השתבח שמו לעד. הרב, אנחנו שמחים שיש לנו אותך בדור הקשה הזה, ומודים לשם יתברך על כך. שנה וחצי הייתה מרותקת, לא מדברת. שיתוק חצי גוף. רק שמה לה את הכיסוי ראש, יום אחרי זה היא מצלצלת בעצמה ומבקשת אותה. יש פה גם תמונה של האישה ששמה את הכיסוי ראש והתעוררה. זה שלחה לי הבת שלה. אתם רואים? פתחו לי פתח. מה היא עשתה בסך הכל? שמה חתיכת בד על הראש. זה הכל. לא ניתוחים, לא הקרנות, לא רנטגן, לא סי-טי, לא MRI, לא בטיח, לא שום דבר. מצווה אחת. מצווה אחת, והכל מסתדר. פתחו לי פתח כחודו של מחר, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. לא חבל על שנה וחצי. היו עושים לפני. לא היו צריכים כל הריצות והכסף והבזבוזים וללכת בתי חולים ולחכות ולהמתין ותרופות ורופאים ויועצים ופה ושם. כמה בזבזו? בסוף בלי כסף, קיבלה מטפחת. תתני לי אמא, תשים מילה על הראש. שלום. פתחו לי פתח כחודו של מחר. ואני אפתח לכם. אתם תראו. היא לא דיברה. אני אפתח לכם. היא תדבר. הלו? היא רוצה את הבת שלה. מה קרה? פתחו לי פתח.